טוב, ראשית אני רוצה להודות לאזרחים רבים רבים, למנהיגים ברחבי העולם וגם למנהיגים לרוחב הקשת הפוליטית בישראל על ביטויי הדאגה והמילים הטובות. אני מודה לכולכם, אני מרגיש מצוין. המאבק שלנו בטרור נמשך כל הזמן. אני מברך את כוחות הביטחון על הפעולה המהירה אתמול, תוך שעות הם הגיעו ועצרו את המחבל ש... ביצע אתמול פיגוע ירי בתקוע. אני מאחל החלמה שלמה ומהירה למשפחת קפח, וכפי שהבטחנו, כל מי שפוגע בנו מגיע לאחד משני מקומות, או לכלא או לקבר. הממשלה תאשר היום תוכנית חסרת תקדים למלחמה בהרס העתיקות ובאתרי המורשת ביהודה ושומרון. בכל פינה ביהודה ושומרון, אם אתה רק תוקע, מהדר לאדמה, אתה מגלה עדויות לארכיאולוגיות על השורשים העמוקים שלנו בארץ ישראל. אלה הם שורשינו וזוהי ארצנו. ולכן הממשלה תשקיע תקציב משמעותי באכיפה, במיגון ובגידור של אתרי המורשת ביהודה ושומרון, כולל שימוש במצלמות וברחפנים. אנחנו נשקיע בנוסף 17 מיליון שקלים בפיתוח תשתיות ובשיקום אתרים ארכיאולוגיים. שנפגעו על ידי הפלסטינים, לצערי יש לא מעט כאלה. התוכנית הזאת תעודד תיירות, חינוך, הסברה לאותם אתרים חשובים שמספרים את סיפור עמנו ביהודה ושומרון. אני מבקש להודות לשר אה, מיכאל אליהו ולשר האוצר סמוטריץ' על המהלך החשוב זה, שכולנו שותפים לו ותומכים בו. אני שומע את הקולות בציבור, אני קשוב אליהם. כולנו דואגים לעתיד המדינה שלנו. כולנו נושאים בגאווה את הדגל שלנו, כולנו נאבקים לשמור על ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, וכולנו יודעים שאין לנו מדינה אחרת. אבל אנחנו חלוקים על הדרך כיצד לעשות זאת, ובדיוק בשביל זה הלכנו לקלפי. אני אומר כאן ועכשיו: מדינת ישראל הייתה, מדינת ישראל תמיד תהיה, מדינה דמוקרטית. תיקון עילת הסבירות, שמשפטנים בכירים ובכירים באופוזיציה תמכו בה רק לאחרונה, ושמתבססת על המתווה שקבע שופט בית המשפט העליון המכהן נועם סולברג, לא רק שלא תהרוס את הדמוקרטיה, היא תחזק את הדמוקרטיה. הטענה שבגלל תיקון עילת הסבירות הדמוקרטיה הישראלית כולה תקרוס, היא אמירה מנותקת מהמציאות, שכל מטרתה להפחיד את הציבור על לא כלום. ולכל אלה שמניפים את דגל הדמוקרטיה, אני רוצה לומר כמה מילים על הדמוקרטיה. בדמוקרטיה הצבא כפוף לממשלה הנבחרת ולא להפך, ואילו במשטר צבאי הממשלה כפופה לצבא, או ליתר דיוק לקבוצה בתוך הצבא. זהו ההבדל היסודי בין דמוקרטיה למשטר צבאי. ההסתה לסרבנות והסרבנות עצמה מנוגדות לדמוקרטיה ומנוגדות לחוק. זה נכון לגבי כל דמוקרטיה. אבל בדמוקרטיה שלנו ההסתה לסרבנות והסרבנות מסכנות באופן ישיר את הביטחון של כל אזרחי ישראל. הן מכרסמות בהרתעה מול אבנו, שיכולים בקלות להתפתות למעשה תוקפנות נגדנו, והן מערערות את המשמעת בתוך הצבא, שהוא היסוד של קיום הצבא מלכתחילה. לא ייתכן שתהיה קבוצה בתוך הצבא שתאיים על הממשלה הנבחרת. אם לא תעשו כרצוננו, נוריד את השלטר על הביטחון, כפי שלא ייתכן שעובדים בחברת החשמל ובמקורות יאיימו על הממשלה שאם לא נחוקק כרצונם, הם יחשיכו את המדינה וימנעו מאזרחי ישראל לשתות מים. אף מדינה דמוקרטית לא יכולה לקבל תכתיב כזה. תכתיב כזה הוא-הוא הרס הוא הדמוקרטיה. ודווקא מי שמניפים את דגל הדמוקרטיה היו צריכים להיות הראשונים להתייצב נגד התופעה הזאת. אני חוזר ואומר, הסרבנות מסכנת את הביטחון של כל אזרחי ישראל. הממשלה לא תקבל סרבנות, הממשלה תפעל נגדה, והממשלה תנקוט את כל הצעדים הדרושים כדי להבטיח את ביטחוננו ואת עתידנו. תודה רבה לכם.